אז אנחנו מאוד שמחים שבאתם. יש פה זוגות תפילין וכמה תלמידים שאין להם תפילין. אני אגיד לכם שרפם פעם אמר, יודעים איפה שמים את התפילין בראש? אז יש גמרא שאומר שבראש יש מקום לשתי זוגות תפילין. אם שמים אחד ליד השני, יש מקום לשתיים. אמר רפם, מה זה שתיים? אחד בשביל עצמך, אחד בשביל מישהו אחר. אז זה מה שאנחנו עושים פה, אלה שמאחורי שובו בארצות הברית, רבי דמן, רבי יוסף הוך, וכל אלה שובו אנגליה, יש פה יוסי קוק שהגיע לפה, הם דואגים שלא יהיה תפילין רק לעצמם, אלא גם לאחרים. מי שנמצא כאן ליד אבני הכותל המערבי, מחויב להתחבר לשרשרת הדורות של העם היהודי. המטרה שלכם להגיע לכאן זה כדי להיות יותר מחויבים למסורת ישראל, למורשת ישראל, לתורת ישראל. כל אחד מקבל תפילין, אבל התפילין הם לא דבר חד פעמי, הוא דבר שיהודי צריך להניח אותו כל יום, שהוא קושר את התפילין על היד שלו, הוא קושר את עצמו אל שרשרת הדורות של העם היהודי. ואני רוצה בשמכם להודות להנהלת שובו, להודות להנהלת חינוך העצמאי על מה שעושים בשבילכם במשך כל ימות השנה, שתצליחו ותהיו נחת רוח להורים שלכם ולעם ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אני קיבלתי תפילין חדשה משובו ואני מתרגש לשים אותה פעם ראשונה שלי, תודה, ואני אשים אותה בכל יום. In the morning, then we came here to our school. We had a mivchan in Gemora for all the kids, and I just met this boy Rami. He's in the country for exactly 2 weeks. He came from Russia, and he already got his own tefillin and his bar mitzvah celebration. He's excited, very excited. It was really a beautiful day. Thank you to all the supporters who helped Shubu give this boy's Yiddishkeit.